צייר עם שם בינלאומי ובמיוחד ישראלי. הוא מניד גבה אחת, אבל אני בטוח שיודע בדיוק על מה אני מדבר. שלום לך, רפי פרץ. שלום, גיא היקר. שלום, ממש נעים לי וכיף לדבר איתך, ורוצה שתספר על עצמך קצת, על הילדות שלך, על מה מניע אותך, למה בחרת לעשות באומנות. בשמחה. אני הכנתי לי איזושהי מצגת של צילומים, בגלל שאני עיקר בעניין הוויזואלי. אוקיי. ואולי לא תמיד פחות בעניין המילולי, אבל אני נמצא את זה רגע, איפה המצגת שלנו? יכול לעשות שייר את דרכי, אם אתה רוצה. כן, הנה, עכשיו זה הגיע? כן. יופי, יופי, יופי. אז בלספר על עצמי, אני חושב שברגע שמבינים קצת על המשפחה ומאיפה ההורים באו וכו', אז לומדים מזה לא מעט. ההורים שלי הם עלו ממרוקו, פה רואים תמונה של אחים שלי עם חברים שלהם בקזבלנקה במרוקו ב-1946, זה ממש שנה, שנתיים לפני שהם עלו לארץ. הרבה פעמים יש מין דימוי כזה של יהדות מרוקו, של אנשים לא משכילים, או של מין תרבות כפרית כזו, ואנחנו רואים פה את החבר'ה האלה, כולם חבר'ה משכילים שלמדו בבתי ספר צרפתיים. המשפחה של אבא שלי, סבא שלי היה אב בדין, והייתה להם גם מכולת, ככה שלא היה להם כל כך בעיות גם כלכליות של אוכל ותזונה, והם גם למדו עברית בבית. ובהקשר הזה, אבא שלי הוא היה צייר חובב, וגם איש של כתיבה ותשבצים וכל זה, אבל לא התמזל מזלו, בגלל שהוא היה צריך לפרנס שבעה ילדים, אז אהבתי את החלק של התשבצים שאמרת, כן. כן, אז הוא הקדיש את עצמו ממש רק לעבודה, והאומנות נשארה כתחביב. יש סיפור מעניין ביחסים בין ההורים שלי. אמא שלי אומצה על ידי המשפחה של אבא שלי, והם הכירו כילדים, ולפעמים שהם היו מתווכחים ביניהם, אז היא הייתה אומרת לו, גם כשהיית ילד היית ככה. אז זה לגבי ההורים שלי. בואו נראה תמונה נוספת שיש לנו כאן. כן, כאן זה כשהם כבר עלו לארץ, ב-1950 הם התחתנו. אמא שלי באה מהכפר דווקא, עד לשלב שהיא אומצה, אז היא מאוד התעקשה, לגור בבית שהוא קרקע. ואז היה להם בחירה, המזל הוא שהעולים ממרוקו בשנות ה-50, בתחילת שנות ה-50, ב-1950, 49, לא היה עיירות פיתוח, אז הם לא היו צריכים, אז הם יכלו לגור בערים הגדולות, ואז זו הייתה זכות להיות בתוך חברה שהיא מאוד אינטגרטיבית, כאילו של מזרחיים ואשכנזים, והם גרו בקריית יובל, ואימא שלי התעקשה לגור בבית קרקע, במקום בבלוקים, רצו בהתחלה לשלוח אותם למין בלוקים, והם לא הסכימו, ואימא שלי, שוב, התעקשה, זו הייתה החלטה מאוד נכונה, לגור בבית קרקע, שאומנם זה היה חדר וחצי, אבל אחר כך הם הגדילו את הבית הזה באופן משמעותי. אז אלה החלטות שהיו נכונות. הנה, עוד תמונה של אמא שלי ברקע, רואים את השכונה, את קריית יובל בירושלים בשנות ה-50, זה רואים שזה דירות קרקע, אבל היום זה ממש דירות של, שיש שם מין סוג של וילות כאלה. אז זה לגבי ההורים שלי. רגע, לגבי, אני שירתתי בצבא, הנה, זה בתקופה שהיה לי שיער, זה צילום מהצבא.
שירתתי בחיל תותחנים, הייתי חייל, חייל פשוט, אבל עשיתי את מלאכתי, מאוד אהבתי את השירות הצבאי. פה זה בלבנון, ביציאה של לבנון, שירתתי משנת 1984 עד 1987, אני יליד 1965, אני בן 56 היום, וחצי. אז זה בצבא, בלבנון, שגם היה בזה היום בדיעבד כשאני חושב על זה, היה בזה דברים מפחידים קצת. רגע, אני רואה שזה הלך לי ליבוד קצת, סליחה. בעצם מה זאת אומנות טובה בעיניך, כמו שאנחנו רוצים לדבר טיפונת על, על האומנות, למרות ש... אני חושב שעדיין לא גמרנו עם האוטוביוגרפיה, אבל אני נקפוץ לזה. שוב, מאחר והכנת לי את השאלות, מאחר והייתה לנו שיחה ככה לפני שנפגשנו והכנת לי את השאלות, אז הכנתי באמת את התשובות כמצגת. כשלמדתי תולדות אומנות, אז המרצה, כשהיא ניתחה את כל היוצרים הגדולים, אז היא תמיד ניתחה אותה משישה פרמטרים, מהפן האוטוביוגרפי של הסיפור של האומן, הרעיון הפסיכולוגי, שהוא היה עצוב, שמח, כועס וכו' וכו', האם הייתה לו איזה אג'נדה או איזה רעיון גדול שהוא רצה לקדם, החוויה של המקום, שאתה מזהה שזה ציור צרפתי או הולנדי, שאתה רואה את החוויה של המקום, זה חוויה של המקום, הביטוי של הזמן, איך האומן מביא את החוויה של ה... תקופה שהוא נמצא, אם זה שנות ה-20, או במאה שעברה, או במאה ה-16 וכו', ומה השפה הייחודית של האומן ברמה של צבעוניות, הנחת צבע, אופי של ציור. אז זה לגבי ה... ואני בחרתי מפה כמה אומנים שאני אוהב, שרואים את ההיבטים האלה שדיברנו עליו, עליהם. פה רואים את דיוקן של עצמי של אורי רייזמן, הצייר, אז אם דיברנו על הפן הפסיכולוגי ואוטוביוגרפי, אז הוא אדם שהוא היה בדיכאון וחולה נפש, אם אפשר להגדיר את זה, ורואים כן איזה מין איזשהו חוסר, תשטוש כזה של גבולות, נכון? רואים איזשהו תשטוש של גבולות, הוא צייר גם... כאן רואים שהוא צייר את הנופים שלו בקיבוץ, ויש כאלה שטוענים שיש משהו באור הזה, שאני בהחלט מסכים עם זה, איזשהו אור ישראלי, נכון? השמיים השטוחים, והשבילים של הקיבוץ. הבית של תנובה, כן. בואו נבחר עם עוד צייר. לוסיאן פרויד כמובן, שהוא מאוד אהוב עליי, שזה דיוקן עצמי שלו גם כן, אז ממש רואים שהוא התעסק עם הדיוקנאות שלו, ממש מתעסקים עם הפסיכולוגיה של הבן אדם, ופה ממש רואים את המצב הרגשי והנפשי שלו באותו רגע שהוא צייר את עצמו. זה אומן שאני מאוד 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 אוהב, אסם אבו שקרה, הוא ערבי פלסטיני נדמה לי שמאום אל פחם, בציור הזה רואים שהוא, רואים ממש את כל ההיבטים בציור אחד, את כל השישה פרמטרים האלה שדיברנו עליהם. הוא מתעסק כאן בצבר, נכון? זה ציור של צבר, אז מי זה צבר? היהודים הם צברים, הערבים הם צברים, מי יש לו חזקה על הארץ הזאת? הוא טוען שהם כצברים המקוריים כאילו, אז הם בתוך הקקטוס, מסורסים. הוא עצמו, לדעתי זה שנה, שנתיים, הוא צייר את הציור הזה, לפני שהוא נפטר מסרטן, בגיל 28, אז משהו בצבעוניות הכהה הזאת, שמבשרת איזשהו אסון שעומד לקרות, והלבן הזה שיש שם, זה איזושהי ציפייה לאיזו תקווה שאולי הוא ינצל או משהו. ודרך הציור הזה רואים את החוויה גם של המקום, גם של הזהות שלו כערבי פלסטיני, וגם את הסיפור הפרטי שלו,
הפסיכולוגי, הכאב שלו, שהוא ממש עומד למות, והוא באמת מת מסרטן שנה או שנתיים אחרי, לצערנו. עוד אומן שבחרתי, קרוואג'ו, דיוקן עצמי שלו, אני חושב שכאן אין צורך להגיד הרבה, הוא גבר כנראה שהיה לו בעיות של מגדר, הוא הרגיש כמו אישה, ופה כשהוא מצייר את עצמו, אז רואים שהוא מצייר את עצמו במין זהות מגדרית נשית. דיוויד הוקני זה עוד אומן שאני מאוד אוהב, שהוא מתאר את החיים שלו בארצות הברית, את החוויה ההומוסקסואלית שלו, של גברים שבתוך הבריכה עם איזה נוף פראי בשכונות של עשירים בארצות הברית. ואני חושב שהגבר בצד ימין זה הבחור שהוא היה מאוהב בו, פיטר, והוא צייר אותו המון, הקדיש לו ספרים. הוא נראה כמו בוי ג'ורג' כזה. כן. אז למה בחרת בעצם לעסוק באומנות? עוד שאלה קצת מציקה וחודרנית, אבל אולי תעניין את הצופים שלנו. תראה, אני האמת שלא התכוונתי להיות צייר, בכלל זה לא היה בכיוון שלי. רגע, אני אעבר את הדף הבא, כן. התחלתי ללמוד בגיל 23 וחצי, משהו כזה, 24, ומגיל 16 עד גיל 32 יצרתי 36 פנקסים ויומנים, שבהם שם כאילו כתבתי כל מיני פחדים שהיו לי, כל מיני התלבטויות, ופה רואים חלק מהספרי אומן והפנקסים והיומנים. הנה, כאן רואים את זה בזווית אחרת, שהפנקסים פתוחים. חלק מהפנקסים, אתה רואה, למשל, הפנקס בצד שמאל, זה פנקס שעשיתי עבודות משותפות שלי עם ילדים, ילדים בגיל הרך שעבדתי. בצד ימין למטה יש ספר של אוגוסט רודן שציירתי עליו, וחלק מהם זה ספרי קריאה שציירתי עליהם, ופנקסים ויומנים שבהתחלה זה היה דברים כתובים, ואחר כך כל פנקס כזה יכל לקחת לי 8 חודשים, שנה, זה המון המון עבודה. פה הנה, זו דוגמה ליומן שהוא מטופל, ואלה עבודות מלפני 40 שנה, אז רואים, מה שמעניין, שרואים כאן את אותו עמוד שדרה שיבוא אחר כך, שאתם תראו, של דמות, של ההשפעה של ציור נאיבי, ציור ילדים שיש לי בציורים היום, אבל זו עבודה מלפני 35 שנה, שאני מצייר את האישה עם הסמלה. יש שם טקסטים שרציתי להסתיר. זה יומן מטופל, מה שראינו הבא. זה גלויות של מוזיאון תל אביב, ופה ציירתי על גלויה של תערוכה של צ'אק לוז, שרואים אותו ברקע. ופה ציורים שקיבלתי במתנה מהילדים, וציירתי. עשיתי באותה תקופה גם המון המון, מאות רישומים שמתעסקים ביחסים בין גבר לאישה. פה רואים שהייתה לי ככה פנטזיה להקים איזשהו קשר. הייתי ביחסים עם נשים הרבה שנים, היו לי מערכות של 5 שנים, 7 שנים, 2 שנים. וככה ממש לקראת הסוף, פה כאן זה היה איזשהו קשר מאוד ארוך שהיה לי של 5 שנים, וכמעט החלטנו אם ממסדים את זה לקשר רציני, ועשיתי את הסדרת רישומים האלה. זה דבר מעניין, איך אומנות יכולה להשפיע לנו על החיים. אני כמעט עמדתי אפילו להחליט להתחתן, ופתאום עשיתי את הסדרת רישומים האלה, שאחר כך הייתה תערוכה שזה נקרא אישה עם זנב, והאישה הזאת, שאני אמור להתחתן איתה, הופכת להיות משהו מאוד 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 מאיים. נו, למה זה לא זז? והזנב הזה, אם אתם רואים, הוא הופך להיות משהו מאוד מאוד פאלי. פתאום
זה נראה כמו איבר מין שנכנס לו בין הרגליים, והיא כמו נמרה. רפי, רפי, תעצור שנייה, אל תנסה להעביר את המצגת, המצגת היא בשליטה שלי. הבנתי. בגלל זה. אחלה. אז פה גם רואים את האישה ממש מאיימת עליו. הוא לא כל כך בעניין של להחליט את זה במה שקורה. כן, התחלת לדבר על זה קצת, אבל אני רוצה להרחיב טיפונת. לשאול אותך, מהו המרכיב הפסיכולוגי האוטוביוגרפי ביצירה שלך? קודם כל, דרך הרישומים האלה רואים את זה, ופה, באותה תקופה, כאילו הייתי מאוד בדילמות, הייתי בתוך מערכת יחסים זוגית, שלא הייתי כל כך שלם, אז לקחתי, ציירתי ציורי פרחים מהתבוננות כמובן, חיכיתי שהם יבלו אחרי חודש, חודש וחצי, ואז ציירתי אותם כשני פרחים נובלים, שזה בעצם האנשה למערכות יחסים בעצם, שהיחסים הם לא שלמים. פה בציור גם, ציור של אחד פורח ואחד נובל, גם האנשה לסוג של מערכת יחסים. פה, אפילו כשאני עובד בנושא לא של פרחים, אלא זוגות שאני פשוט הזמנתי אליי הביתה וציירתי אותם מצילום, חלק מהתבוננות, במקרה בציור הזה זה עבודה מצילום, שרואים שמבחינה פסיכולוגית האישה ממש משוחחת על הגבר, כשהוא בעצם עם רגל אחת בחוץ, כמו שאומרים. פה זה עוד ציור של זוג, גבר ואישה, זה ציור רישום מהתבוננות, שרואים גם את הריחוק שיש ביניהם, זה עבודה בצבעי שמן, כשהציור נעשה עם הידיים, זה ציור מהתבוננות, זוג שלא מכירים, ואני ביקשתי להעמיד אותם בסצנה הזאת, כדי להעמיד את להראות את הניקור. פה עוד יוקנאות עצמיים, ככה מרגיש בן אדם שלא מרגיש טוב עם עצמו. עם הדימוי העצמי שלו, עם הדימוי גוף שלו, עם הנפש שלו. כן, מבוהל, מפוחד, אני הייתי פה מבוהל, מפוחד. וכמובן, מה שעניין אותי, זה במקרה גבר, אחד המודלים שציירתי עם הבת זוג שלו, אבל מאחר באותה תקופה התחלתי להבין שגברים מעניינים אותי, אז ציירתי את הדמות של הגבר, ואז התחלתי לעשות סדרה של כל מיני זוגות, פה במקרה הזה זה זוג של שני גברים, שאחד רוצה, אחד לא רוצה, יש פה הרבה התלבטות, הרבה איסוס בין בני הזוג, זה לא העניין של המיניות, אלא זה העניין באמת של המערכת יחסים, הם מסתירים את הפנים שלהם, הם לא רוצים לחשוף את עצמם, הדברים קורים כאילו בתוך החדר. אני חושב שהנושא הזה של יציאה מהארון זה משהו שהוא כללי לכל אנשים שמתעסקים עם הנושא של המיניות שלהם, ואז בהתחלה אתה לא לגמרי יוצא את זה, יש שלבים כאילו של יציאה מהארון, שאתה מסתיר את עצמך מפני ההורים, מפני חברים, בהתחלה זה רק אתה עם עצמך, ולאט לאט אתה מתחיל לשתף. פה זה בחור צעיר, שגם היה לי איתו איזה קשר, שציירתי אותו ככה מאחור. גם הוא אפילו לא רצה להיחשף בפנים שלו. וגם לי זה גם התאים, כי גם אני הייתי מאוד סגור עם עצמי. כן. זה סדרה, הציור האדום הזה למשל, כשאתם רואים פה סדרת עבודות, תדמיינו לפחות איזה 90-100 עבודות כאלה מהסדרה האדומה הזו. אני מראה פה שני ציורים, אבל תדמיינו מסה עצומה, שגם בתוכה יש המון המון שלבים והתפתחות, תדמיינו המון המון עבודות, מכל סדרה וסדרה. זו סדרה שגם עשיתי של שתי נשים, במקרה שתי נשים האלה לא לסביות, אבל אני רציתי לייצר איזה סוג מסוים של אינטימיות וקשר ביניהן, ועניין אותי, אני מאוד אוהב כמובן את לוסיאן פרויד, שראינו מקודם,
אבל אני אוהב לבוא כאילו בצבעים מאוד מאוד עזים וחיים, ועם קונטרסטיות מאוד חריפה. זה סדרה של נשים בהיריון. זה אישה בהיריון שעמדתי לה ציור אחר, שהיה שם על הקיר, ציור אחר שלי. וזהו, אחרי מין שלבים כאלה של התלבטות והתנסות, אז הייתה לי אהבה ראשונה של עם בחור, ובאותו שלב כאילו החלטתי לעבור מהמצב שאני מצייר רק ציור ריאליסטי נטו, אלא לשלב בין הציור הריאליסטי לציור הנאיבי, וזה הכל זה ציורי ענק, שבעצם יש פה התרגשות מהאהבה הראשונה. וגם פה, פה זה היה הקיריים והתנור, ועשיתי רישום של הקיריים האלה, ואז כאילו הצמדתי שם זוג אוהב, זה מה שאני הייתי שם, כשרואים את היחסים ביניהם. הנה פה רואים גם כן עוד ציור ענק, מה שעניין אותי פה זה סוג של קטם, קטנים שהם לא סימטריים, ואם רואים כאילו את הנקודות הלבנות ששמתי בתוך הציור, שמתי אותם דווקא מבחינת השפה בצורה מאוד אקראית. מי שמבין אומנות אז יכול לראות פה הרבה השפעות של מטיס, קיט הרינג ביחד. הרבה פעמים אנחנו כאומנים יוצרים איזה מישמש של עבודות, כאילו שהם מין שילוב כזה בין שני אומנים. אלה עבודות משנת 2000 שמתעסקות בעצם עם איזה סוג מסוים של, באותם שנים, היום אני כבר חושב בצורה שונה, רציתי לייצר איזה סוג של אידיאליזציה של חיים הומוסקסואליים, של הומואים והחיים הטובים, זה ציור ענק בגודל של 2 מטר, ולהראות את הפן הזה של החיים ההומוסקסואליים. היום, אחרי לא מעט שנים, אני רואה את המורכבות של זה, זה הרבה יותר מורכב ממה שזה. כן, זה נראה כמו אידיליה כזאת של פיזרו או משהו. בהחלט, בהחלט, זה מין מושפע, אני חושב שזה מין אימפרסיוניזם נאיבי, אני קורא לזה. פשוט סוג של סגנון של אימפרסיוניזם נאיבי, זה אנרי רוסו ופיסרו ביחד. נכון. בכל זאת הדמויות עשויות בצורה מאוד... אז האם היצירה שלך בעצם באה לבטא איזה רעיונות פילוסופיים ברומו של עולם, או משהו דומה? אז זה בדיוק, זה מה שאמרתי, שאני רוצה לייצר בשנים האלה, רציתי לייצר איזה סוג מסוים של אידיאליזציה, אתם רואים, דגלי גאווה ברחובות, והומואים מבלים ונהנים ושמחים. כן, זהו, אתה רואה פה עבודות של משפחות חד מיניות, יש משהו כאילו בעבודות האלה שהן מבטאות את הזמן, את כאן ועכשיו. לחשוב שהעבודות האלה נעשו בשנת 2000, לפני בכלל שהעידן, שבכלל היו משפחות, עיסוק במשפחות גאות בישראל, של שני גברים וילד, לפני 22 שנה, ואני טיפלתי בנושא הזה עוד לפני שזה טופל. כן. אז אומנות טובה זה אומנות שמקדימה את זמנה. אומנות טובה זה אומנות שממש מקדימה את הזמן. אם דיברנו על השישה פרמטרים, אז אנחנו רואים פה עבודות שממש מקדימות את הזמן שלהם. אז דיברנו, כן, רק לשאול לך את השאלה מהירה מאוד, אז בעצם דיברנו על המרכיב של הזמן, של השפה, של האוטוביוגרפיה, קצת על הפן הפסיכולוגי, אבל בוא נדבר על הזמן, בעצם על המקום. אחד המרכיבים החשובים ביותר, אולי, באומנות. בוודאי. כל צייר, לדעתי, צריך להביא את המקום ברוחה, אנחנו חיים בישראל. אני גרתי אז באותו זמן ממש ברופין 7 בתל אביב, וזה הבניין ממול, בניין באוהאוס משגע עם מרפסות עגולות, וגם הכנסתי פה גם את הסיפור האישי של זוגות של גברים. גם היום יש לך מין בתל אביב, מין... כל מרכז תל אביב זה סוג של גיי ויליג' כזה, מין
שכונה כזאת של הומואים, באזורים מסוימים שהם, בארצות הברית ובקנדה יש ממש אזורים, בטורונטו ובסן פרנסיסקו, יש ממש אזורים ושכונות כאלה של גייז, אז אפשר להגיד שאזורים מסוימים בתל אביב הם מין גיי ויליג' כזה, ועם הבאו-האוס בתל אביב, הנה פה זה גם מרפסות באו-האוס, זה ממש הבניין שגרתי בו, רופין 7 עם מרפסות כאלה של באו-האוס, ואנחנו רואים פה את הזוגות שיושבים בשמחה ובאושר, אני באותה תקופה הייתי בזוגיות של 4.5 שנים עם בחור אחר דווקא. אלה ציורים שלקחתי, בניינים אייקונים בתל אביב, מרכז עזריאלי, וגם הצפתי, מעליהם שמתי סצנות הומוסקסואליות, שהומואים בבריכה, הומואים בפאפ שם, משתספים על הגג, עם כל מיני מבנים אייקונים בתל אביב. כן, אז בעצם אני רואה מספר מדיומים או סגנונות ציור שונות, שונים ביצירה שלך, ואני רוצה לשאול לך בעצם למה לעשות את זה, יש הרבה אומנים שמסתפקים בסגנון ציור אחד, למשל יש צייר אנגלי מפורסם, אני חושב, לא אנגלי, צרפתי, בוגרו, שהוא צייר רק, אתה יודע, רק באופן ריאליסטי עד טיפת דמו האחרונה, כמו שאומרים, אז למה אתה משנה כל כך הרבה סיבות? קודם כל, אנחנו במאה ה-21 כבר, והשינויים הטכנולוגיים הם כל כך עצומים, שאתה לא יכול היום, לדעתי, לצייר בסגנון אחד. אני חושב שהאבא של האומנים המודרניים בהקשר הזה, זה פיקאסו, קטונתי כמובן להזכיר את שמו, אבל הוא בעצם, האמירה שלו, ולמה הוא בעצם האומן הכי אהוב על אומנים בעיניי, הוא האומן הכי אהוב על אומנים, כי הוא בעצם אמר לעצמו, הוא צייר בהמון המון סגנונות, אבל מה שכן, אפילו שהוא עבר מסגנון לסגנון, הוא היה נאמן בדיוק לאותם היבטים שדיברנו, על ההיבט הפסיכולוגי והאוטוביוגרפי, והסיפור האישי, והמקום, והזמן, ככה שברמה הזאת של שפה, זה לא משנה, אתה יכול להיות מושפע מכל דבר, להיות מקורי כמובן, זה לא שעכשיו אתה תלך ותעתיק מישהו אחר. אני בהחלט יכול להיות מושפע מדויד הוקני שאני מאוד אוהב, ומלוסיאן פרויד, ולא מעט אומנים, אבל כשאתה רואה את התמונות, הנרי רוסו ונחום גוטמן, ושאני רואה בתל אביב, אבל כשאתה רואה את התמונות האלה, אתה לא רואה את נחום גוטמן, אתה לא רואה את דויד הוקני. אתה רואה שאני מצייר את המקום שלי, אני יכול להיות מושפע מהם, אם זה מבחינה רעיונית, או אם זה בחלק מהמקומות ברמה של שפה, באיזשהו רעיון אחד, אבל לא... אז אני חושב שאין בעיה כאילו לצייר בסגנונות שונים, כל עוד אתה נשאר נאמן לסיפור הפרטי שלך, לסיפור האוטוביוגרפי ושל המקום וכל מה שהפרמטרים שדיברנו עליהם. פה למשל, הנה, זה סגנון אחר, שאנחנו רואים שציירתי בשנת 2003-2004, זה דווקא הייתה תקופה שהייתי גם באיזשהו משבר בתוך הזוגיות הזאת, שהייתי איתה 4.5 שנים, ורציתי, זה היה השלבים של הפרידה, ורציתי להתעסק בנושאים שלא קשורים לתוך הזוגיות. אז רואים פה את הפן האישי, ואז ציירתי כל מיני דיוקנאות של פעילים הקהילה, בסגנון של פוטוריאליזם, שזה עבודה עם מקרן שקופיות, כמובן על בד ריק, זה בד ריק שאני עושה פעולה של רישום מאוד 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 קפדני, ואז אני כמובן בוחר את הצבעוניות ואת הטונליות, צריך פה לדעת טכניקה מאוד גבוהה של אור וצל וגוונים, ובהקשר הזה של ציור ריאליסטי, מה זה ציור ריאליסטי? טוב, זה ציור שהוא מביא את תחושת הצבע, למשל רואים פה תחושת החומר, סליחה, למשל אם מרגישים פה את התחושה של הג'ינס, של הקורסה, של העץ, של הפירות, של המתכת שיושבים בתוכם הפירות, של הפרחים, אתה צריך להביא, של הזכוכית של המשקפיים, אתה צריך להביא את תחושת החומר. זה ציור ריאליסטי טוב בעיניי. פה עוד מישהו מהקהילה, איתן טל, או טל איתן, אני תמיד מתבלבל בין זה, שהוא דיוקן ריאליסטי שלו, זה דיוקנאות של כל הפעילים מהקהילה ששכבו על הגדר בשנות ה-80, 90,
יש גם את תאומין שהקים את האגודה, ופרופסור עוזי אבן, ואנשים מחיי הלילה, ומשוררים, ואומנים, וכל מיני פעילים פוליטיים, שבזכותם יש לנו זכויות לקהילה הגאה, וזה שוב, הקהילה הגאה מאוד פרגנה לי, להציג אותי, לרכוש ממני עבודות, אז הרגשתי שגם אני גם רוצה כאילו להחזיר חזרה, כאילו, זה לא, להתעסק גם עם נושאים שקשורים לקהילה שאני נמצא בה. זה כאן עבודות שרואים אותם בלייב, בצד ימין רואים את המשוררת שז, ומצד שמאל רואים את המשורר צבי מרמלשטיין, ובאמצע זה העבודה של רן קוצר, זה העבודות שנמצאות באוסף פרטי, לא אגיד את שמו של אחד האספנים הגדולים בישראל, וברקע רואים איך שזה שמור היטב. כן, דיברנו על כל מיני סגנונות, אז אני עבדתי עם ילדים 15 שנה, עם ילדים בגיל הרך, ופה רואים השפעה של ילדים בגילאי 3-4, ורואים מין לב כזה, נכון? כמו לב שבסוף הופך לדימה, זה בדיוק כשנפרדתי, אז יצאתי לדייטים, וכל פעם היה לי ציפייה כזה ש... התממש הלב הקטן הזה, וכל פעם זה התאכזב, וזה בעצם הסתיים בסוג של דימה, אז אני קורא לזה, לסדרה הזאת, מין מתוך ציפייה של לאהוב, וזה מסתיים בדימה. הנה גם פה רואים זוג שמתנשק, אבל בסוף הלב הופך להיות דימה. ואני מושפע מילדים בגילאי 3-4 שמוציאים את הראש, את הידיים ככה מהראש, סדרה שלמה. הנה, פה רואים את זה, איך זה נראה בתערוכה. כן. זה עוד סגנון אחר. הנושא הזה של תל אביב, כמו שראיתם כבר, יש המון גם סדרות של מרפסות שראיתם בעבר, וב-2007 עשיתי... עבודות שהן בסגנון אימפרסיוניסטי נאיבי, פה זה גן מאיר, שזה מקום של מרכז של הקהילה הגאה, ורואים פה רק זוגות של גברים. זהו. ובית לוין, גם כן מאותו סגנון, תדמיינו, 10 ציורים מאותו סגנון עבודה. בית העירייה הישן של תל אביב, זוגות גברים. זה מ-2008, בעצם לקחתי את אותם רחובות וציירתי אותם בסגנון שטוח. זאת אומרת, שדרות רוטשילד שראיתם מקודם את בית לוין, אז פה ציירתי את זה עם צבעים ככה מאוד בוהקים, שטוחים, וגם נעשו איזה 10 עבודות מהסדרה הזאת. אלה עבודות משנת 2009 שהן קומפוזיציות קצת יותר עמוסות, ופה כאילו הבנתי שהתחלתי לראות את המורכבות. אם ב-2000 עשיתי אידיאליזציה לחיים הומוסקסואליים, אז פה כאילו אני יותר חווה את החוויה של העיר ומסיבות ובילויים, ואני קצת פחות בקשר זוגי, ובעצם מה שנשאר לי פה זה רק סמלים של בלונים בצבעי גאווה ועפיפונים, וגם מתחיל להיות פה גם זוגות של גברים ונשים, וציורים גם יותר גדולים, פה גם רואים המון זוגות, משהו פה מאוד ישראלי, רואים פה זוג קדימה שאוכל פלאפל, ותנועת נוער שהייתי בה גם, בנוער עובד ולומד, וכל מיני זוגות של דתיים, וכמובן אני תמיד מייפה את הנוף, זאת אומרת, אנחנו פה בכיכר אתרים, שהוא בוודאי לא נראה ככה, עם כל מיני צמחיות, צמחייה ועצים, זה סדרה של עבודות גם כן, זה 8-9 עבודות של כדורים, זה כדור תל אביב. אני ממש הייתי צריך לדמיין לי פרספקטיבה של מה שלמטה מאוד מאוד צר ומה שלמעלה מאוד מאוד גדול, וברור שכל העבודות האלה מהדמיון ו... כן, מאוד אוהב את הדברים האיקונים, ומה שאני אוהב שבתי ספר, משרד החינוך, משתמש בציורים האלה,
והם בתוך מערכת החינוך, והוא משתמש בזה כמפות לבתי ספר, לכיתות ד' ה' ו' משתמשים בתמונות האלה בספרי לימוד של משרד החינוך. עוד דוגמה של כדורים, כדור תל אביב, חיפה וירושלים, והירקון, אני בונה אותו בצורה שונה. תחשבו על הפרספקטיבה שהייתי צריך להמציא פה, של הבניינים, איך שהם כאילו מתרחבים. פה כדור ירושלים כמרכז העולם, ומסביב זה מוקף כל הפלאי תבל, הקרמלין במוסקבה, מוסקבה, ביג בן, כל האתרים האיקונים. משתמשים בזה המון ספרי לימוד. יהיה פסחה, ריו דה ז'נרו, כן. וכמובן, מסגד אל-אקצא וכנסיית הקבר. הייתה לי סדרה מאוד גדולה, היה לי בן זוג ערבי, כמה בני זוג ערבים ודרוזים, ואז פה ציירתי סוג מסוים של אידיליה, של שני גברים, כשלכל אחד יש את הסמל שלו. זאת אומרת, הערבי עם הצי זית והיהודי עם התפוזים, מצד שמאל האישה הערבייה עם הבורקה, ואני הייתי בתנועת נוער, ורואים גם את לערבי הצבא וליהודי בצד ימין למטה הרקפות, הטרקטור מול החמור, ובצד ימין ימין משה מול מזרח ירושלים, וכשכל אחד מכבד את המסורת של השני, את הלבוש, פה אני בעצם מביא רמיזה ליחסים בשני הגברים, כי בכל זאת לכל גבר יש את האישה שלו. גם פה בעצם לקחתי עוד את אותה קומפוזיציה, רק הלבשתי את ירושלים בצורה שונה, שזה מין ליל כוכבים כזה, עם חומות ירושלים. מ-2012 אני עובד על עבודות ענק, ממש מונומנטליות, אני קורא להן עבודות סימבוליות, סיפוריות, שהן מאוד מושקעות. אם מסתכלים על הציור בצד שמאל, אז זה כל בתי הכנסת של ירושלים, הישיבות המפורסמות, ממש עשיתי מחקר של כל סוגי הדתיים שיש בישראל, מדתיים לאומיים וחרדים וכל הסוגים של הדתיים, ויש פה חתונה יהודית, ובצד ימין יש את המגדלים, כל המגדלים והגורדי שחקים, ואני שוב, אני בונה את הקומפוזיציות מחדש. עוד ציור שרואים שלבנות את תל אביב מחדש, בצד שמאל זה ציור של שדרות רוטשילד, שאני, האמת שהוא רחוב יפהפה, ואני מציב את הבניינים למטה בדרך כלל, זה כל הבניינים הכי מפורסמים, מלון נורדו וכל מיני בתי באוהאוס מפורסמים שיש בנחלת בנימין, ולמעלה אני שם כל מיני בניינים אייקונים, כמו כל בו שלום ובניין האופרה, ואתם רואים שפה כבר נעלם הנושא של השני גברים שהיו. אני בעצם חי נורא בשלם גם עם הנושא של יחסים הטרוסקסואליים ועם תל אביב, אתם יודעים, העניין הוא באמת להביא, אם דיברנו על החוויה של המקום, אז זה להביא את האור הישראלי שאתם רואים פה, את חוף הים שיש כאן, את משהו בחילוניות ובחופש הזה שיש בתל אביב, שרואים את זה בתמונות. ב-2016, אני לא זוכר כבר באיזה שנים עשיתי את זה, זה כתב בהמשך, עשיתי 5 ציורים שהם מחוות לאומנים הנאיבים הארצי ישראלים, שזה רובין, גוטמן, יוחנן סימון, משה קסטל וישראל פלטי. לקחתי בעצם את כל הציורים שלהם, והרבה ציורים שלהם, 50-60 ציורים, ובניתי אותם בתוך קומפוזיציות כמו של הציורים שלי, יש לי, ראיתם את הציור הקודם של חוף הים, והבאתי את זה גם בשפה שלי, זה לא שאוקיי בואו נעתיק תמונות של נחום גוטמן, אלא הבאתי את זה ממש בשפה שלי, בצבעוניות שאני מצייר, בשפה של איך שאני מניח את הצבע. כן.
הנה עוד ציור של מחווה לרובן רובין, זה בגודל של 2.5 מטר על 1.5 מטר, כל הציורים שלו, וגם פתאום כשעבדתי על הציורים של רובן רובין, למדתי המון, למשל למדתי שאת הערבים הוא צייר עם עצי זית, ואת היהודים, הקיבוצניקים, הוא צייר עם עצי בננות. פה רואים בצד שמאל את הציור המפורסם שלו של יפו וטבריה והכינרת, והוא דיבר, באמצע יש את הציור המפורסם שלו של יהודים תימנים, שהם מין שעטנס כזה של מזרח ומערב, ובצד שמאל יש את המשפחה שלו, ואת הערבים, להבדיל מנחום גוטמן, הוא צייר את הנשים הערביות עם כפיות והכל כזה עם מלבושים כבדים כאלה. למטה יש את כל הצמחייה שהוא צייר, זה מחווה, בואו נעבור לציור הבא, מחווה למשה קסטל, פה אתם רואים, זה להבין את הגודל של זה, אז רואים את, את הציור של החתונה שלו, וכל הציורים המפורסמים שלו, ושוב, אני בונה את זה בשפה שלי. עוד סדרה שעשיתי אותה אפילו במשך 10 שנים, זה עבודה נדמה לי מלפני אפילו 14 שנה, של עבודות שמתעסקות עם ליל כוכבים, וזיקוקי דינור וציורי לילה, מה שמאוד הקפדתי, דבר ראשון שעשיתי, הלכתי לציור של ון גוך, ראיתי איך הוא צייר את הכוכבים ואמרתי איך אני לא מצייר את זה. זאת אומרת, לא חיפשתי לצייר כוכבים כמו של ון גוך, שהם במין ספירלה כזאת, אלא אצלי זה יצא כמו, לא בדיוק צלב, אבל מין שני חיצים כאלה. ושוב, אותם מבנים אייקונים של תל אביב. פה זיקוקי דינור, יש פה חתונה של גבר ואישה בציור הזה. תחזור לציור הקודם אם אפשר. זה מין חתונה ותמיד יש מוטיבים שחוזרים על עצמם. אנחנו רואים את המוטיב של הצייר בצד ימין למטה, שמצייר זוג אוהבים, ואם אתם רואים שם כיתה של גננות עם דגלי ישראל, ופה יש חתונה שמתרחשת באונייה, והאונייה הזאת משפריצה מאיפה, או שאיך שקוראים לזה, זיקוקי דינור על שמי תל אביב. וגם פה ציור בלילה, פנסים, פנסים, הטיילת בליל כוכבים, מאוד נהניתי מהחוויה של האור, כאילו, דרך הפנסים, וזה הטיילת. שוב, כמו שאתם רואים פה, הבניינים התחתונים, זה בניינים מפורסמים משנות ה-20, ה-40, 50, בתי באוהאוס מפורסמים, ולמעלה, זה בעצם תל אביב הישנה, ומול תל אביב של גורדי השחקים. גם פה, כדי להבין את הנפח והגודל של הציורים, אז רואים את גורדי השחקים, הנה פה עם הזיקוקי דינור, רואים כמה זה שופע וצבעוני. אלה סדרה נוספת שאני עשיתי ב6 שנים האחרונות, במקרה נתקלתי בזה. ציירתי, במקרה לקחתי צבעים שהם זוהרים בלילה, באולטרה סגול, והם גם זוהרים, גם עם מסך של טלוויזיה, וזה איך שזה נראה בלילה, זה פשוט נראה מדהים עם אולטרה סגול. להזכיר לכם שאסור להשתמש פשוט להשתמש בזה הרבה שעות, רק במסיבות או כשבאים. הנה כאן רואים, אין פה פוטושופ, אין פה כלום. ככה זה נראה בסטודיו עם תאורה אולטרה סגולה. פשוט הכל זוהר, וזה דורש ממני המון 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 מחשבה כשאני מייצר ציור כזה. זה אתה ידוע לפי כמה שאני יודע, אתה יודע גם כצלב חובב, אז מה הם הנושאים בעצם שאתה עובד עליהם בציור או מציג אותם? תראה, הבחירות שלי הם בדרך כלל, הומואים יש נטייה כאילו לבחור סוג של גברים נורא נורא יפים, וזה מין תרבות כזו של פולחן הגוף. אז אני עשיתי סדרה שלמה של זוג, שמעניין, הם היו פעם בקשר כשהם היו צעירים, לפני איזה 60 שנה, אחד מהם כבר נפטר לפני 10-15 שנה. אז בחרתי דווקא סוג של זוגות מבוגרים, בני 80 פלוס.
כאן הם ציירתי אותם כמתאפקים, כמו זוג מתאפקים, שרואים את הבלוט של הגוף, ולא להתעסק עם האידיאליזציה. פה בחרתי בחור שיש לו פסוריאזיס ברמה מאוד מאוד קשה בגוף, ורואים את התחשבו על ה... זה לא, אין פה פוטושופ, אין פה כלום. תחשבו שזה ה... זה ה... פה זה סדרה של... אמנם כבר אני כאן הייתי בתוך מערכת יחסים של גבר עם, עם בחור, ואלה העבודות שעשיתי עם בחורה, שאני פה בן 46 לדעתי. אבל שוב, רציתי להעמיד כאן איזושהי סצנה של יחסים. באמנות, מה שחשוב, הנה, זו דוגמה טובה, שלא משנה באיזה מדיום אתה עושה, יוצר, למשל, גם אם זה צילום, או ראינו את הציורים של יחסים של גבר ואישה לפני 15 שנה, וציורי פרחים לפני 20 שנה, 20 ומשהו, 25 שנה. ככה שזה לא משנה, אם אתה מביא את עצמך, אם אתה מביא את עצמך, את הרעיונות הפסיכולוגיים שלך, אתה, ואתה מצייר את זה ויוצר את זה בכל מיני סגנונות, זה גם בסדר. זה הדירה, דרך אגב, זו הדירה של אח שלי התאום, שאפשר לי לצלם בה, וגם רציתי להעמיד פה סצנות של יחסים מורכבים. איזה עוד פרויקטים בעצם חשובים אומנותיים, או שאתה מחשיב אותם כאבני דרך בקריירה שלך? תראה, אני עשיתי בשנתיים האחרונות, עשיתי פרויקט נפלא עם המשוררת סמדר שרת, שכל אחד, כל אומן הביא את היצירה שלו, אני לא ציירתי בשבילה, זה שלושה ספרים, שני ספרי שירה, היא התעסקה בנושא של אהבה נכזבת, אז זה מאוד התאים ליצירה שלי, ושמנו שיר וציור, שירים שעוסקים באהבה, באהבה שלא כל כך צלחה בין גבר לאישה, ויש לי המון עבודות בנושא, והספר השלישי הוא מין ספר ילדים שלקחתי רישומים שיש לי ועשינו חיבור עם הטקסט שלה. זה פרויקט מעניין שאני עושה בחודשיים האחרונים עם 12 משוררים מהקהילה הגאה, גם כן שילוב של שיר שעוסק באהבה הומוסקסואלית עם ציורים שלי בסגנונות שונים. אני אוכל לקרוא את זה לפחות? כן? אז זה צועה, לפי מה שאני מבין. צועה. צועה, צועה. לעזאזל. והאם אומר עייפתי, תביני, האם תמחל ותמשיך בחייך כפי שהבטחת, כאשר היינו חבוקים, והשבטיך באבותינו, אם תחפש מותי במיטות זרות, בנפשות מזוהמות ששכחו זיו יפיין, שאועם, האם תחפש אותי בדמותו של נער השפטות מאחת הפריפריות ותישיר דרכיו כפי שהיא שרתני? האם תלחם למענו כאשר ילחם בך ונגדך? האם תמשיך לעבור להאבני? זה המשורר ניקולה יוזגוף אורבך, בחור צעיר, גאון שירה, לא בחור רגיל. הוא דוקטור באוניברסיטה, נדמה לי, לגיאוגרפיה. ולדמוגרפיה של ישראלית, משהו כזה, פשוט גאון, גאון שירה שאני מעריץ אותו, ומשוררים מהשורה הראשונה. עוד פרויקט, תצוגת קבע באולם המרכזי אוסישקין, בחוץ, של 12 הדפסי הענק של תל אביב, מה יותר ישראלי מזה לאולם המרכזי של בנייני האומה בירושלים? פה זה בשלושה חניונים, בחניון הבימה, מוזיאון תל אביב ומוזיאון הרצליה, זה פרויקט שלקחו מבחר אמנים שפשוט להנגיש אומנות, כדי שבמקום שהחניונים יהיו משהו שהוא לא נעים, אז שזה יהיה משהו שמאוד, שמשלב אומנות, אומנות במרחב הציבורי קוראים לזה, וזה קסום ויפהפה, פרויקט מהמם של דורון, של דורון פולק, נדמה לי, עוד עוצרת, זה תצוגת קבע באוניברסיטת תל אביב, בבניין ליהדות וארכיאולוגיה,
זה בפוויה של הבניין, ושתי אולמות, גם כן, גם באולם אחד ושתיים, שהם שינו את השמות, על שמות הציורים שהם בפנים, ואז הם קראו לזה אומן, אולם יפו ואולם תל אביב, ויזמה את זה פרופסור נועם ורד. זה קמפיין של משרד התיירות, להפתעתי, הם השקיעו, לא רוצה להגיד, מאות אלפי שקלים בפרויקט הזה, זה ארנקים שחולקו במטרו של לונדון, 30 אלף ארנקים, של ככה לקדם תיירות לישראל, זה הופיע בשלטי חוצות שאתה תראה בהמשך, במגזינים, עשרות מגזינים, לקדם את תיירות לתל אביב, מצאו שפחות עניין לקדם את הישראל ממקום דתי, אז להביא את תל אביב מהמקום הזה של פאן וכיף ומסעדות, בתחושה של חופש וליברליות כזו. זה שלטי חוצות, נבחרו שמונה אומנים, זה היה שלטי חוצות של שמונה אנשים, לקחו כדורסלן, לקחו מסעדן, וככה הציגו את ישראל כאילו ממקום של יוצרים. אני נבחרתי מהתחום של האומנות הפלסטית, אבל לקחו מכל מיני תחומים של ספורט ואוכל ותעשייה, כל מיני דברים. זה פרויקט גם שהיה בארצות הברית, שתרבות, זה להביא, זה בסן פרנסיסקו, שלטי חוצות שהיו באוטובוסים, פלוס גם מופעים ואומנים שהוזמנו לשם, להרצות על תרבות קווירית, הומוסקסואלית, בסן פרנסיסקו. פרויקט מרגש שהיה עם חברת הוויאנס, שזה פרויקט ענק, שגם נבחרו שלושה אומנים ממדינות שונות, שכל אומן הופיע, הם השקיעו בזה גם המון כסף בפרסום של זה, והיום זה משהו ש... עיריית תל אביב, או איזה גוף כזה שמוכר מזכרות של תל אביב, את המפות של תל אביב וכל זה, אז הם גם שמו את זה ביחד כמוצרים מזכרת של תל אביב. אז היה לנו מצגת נחמדה ורעיון נחמד, ואני רוצה לשאול אותך לגבי מילות פרידה, מילות סיכום, לא פרידה חסוך שם, מילות סיכום. תראה, אני יוצר משנת 35 שנה, ולמדתי שהדבר הכי חשוב, יותר מאומנות, יותר מהכל, זה זוגיות. דווקא הייתי רוצה שתראה את התמונה, את המצגת, תמשיך את המצגת, שהדבר בעצם הכי חשוב לי, שלמדתי שיותר חשוב מהכל, זה בעצם זוגיות ואהבה. ופה רואים את הבן זוג שלי, אסף אניסברג, המלאך, שהוא הדבר היקר לי מכל. פה למשל ציירתי אותו בציור הזה, כשרואים את ה... הוא אוהב מוזיקה, אנחנו שנינו אוהבים לרקוד, ויש לנו פה את תל אביב, אתה יכול לדפדף, שתראו כמה תמונות שציירתי אותו. פה בצד שמאל רואים ציור שלו, וכאן שהוא עומד בסטודיו, עוד ציור שציירתי אותו בתוך איזשהו מקום חלומי, מין בית כזה שכולו מלא ירק, כמובן לא בית שהייתי פה, שהיינו בו. פה עם דימויים, עם ציורים אירוטיים. כאן צילמתי אותו בסטודיו, צילמתי אותו מאות צילומים, מאות צילומים. כן, היה לי מאוד נעים לדבר איתך ולהיות קהל, כמובן בנוסף לקהל שיש לנו, כי הרי אני מסתכל גם על המצגת ומסתכל על כל היצירות ומתפעל, אף שראיתי אותם כמה וכמה פעמים, אבל אני עדיין מתפעל מהצבעים העזים והקומפוזיציות הפשוט נפלאות. העושר הזה שאתה יכול להביא ממש קרן שפע כזה בכל יצירה. תודה רבה. גיא, כבוד גדול
להשתתף בפרויקט שלך, אתה איש מקסים. רציתי עוד משהו להמליץ לאומנים צעירים שבתחילת הדרך, אם הם יקחו מהסיפור הזה, את העניין הזה שהם צריכים להביא את עצמם, את הסיפור הפסיכולוגי שלהם, את הסיפור האוטוביוגרפי, את החוויה של המקום, שתתפתח להם שפה, אני למשל עובד על הציר של הציור הריאליסטי והציור הנאיבי, הביטוי של הזמן, איך הם מביאים את החוויה של הזמן ואת החוויה של המקום שאנחנו נמצאים פה, אלה הטיפים הכי חשובים, וכמו שהיה לנו מורה, איצור אימר, מורה נהדר, שכל הזמן היה, כשציירנו, היה שואל שאלה אחת, למה? למה אתה מצייר את זה? למה? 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 כל ציור הייתה את השאלה, למה? כן, אתה יודע, זאת הקלישאה הכי גדולה בהיסטוריה, אבל אומנות צריכה להיות שאלה ולא תשובה, ואכן זה הרה דבר, והוא נכון שוב, אמרת כנף הזאת, שאין לה זמן, כן, ואני מצטרף לדבריך. אני מודה לך גם על ה... תודה רבה, גיא יקר. תודה רבה לך, רפי, ותודה רבה לכם שצפיתם. מקווה שנהניתם. אין, הייתי שמח להיות קהל כמו שאתם הייתם. תודה רבה. תודה.